עכשיו, איפה ה-GH6 עומדת ביחס לשאר השוק? בואו רגע נדבר עליה ביחס למצלמות מייקרו פור תרדס אחרות. נראה ש-2022, משנת המייקרו פור תרדס, אנחנו רק ברבעון הראשון, ויש לנו כבר שתי מצלמות דגל, האולימפוס OM1, המצלמה שמחזירה לחיים את הליין של אולימפוס, וה-GH6, מצלמה שבמידה רבה לא מחזירה לחיים, אבל בהחלט מחזירה את הצבע לליין של פנסוניק. עכשיו, שתי המצלמות האלה הן אולי הכי שונות שאפשר. בעוד האולימפוס משקיעה את כל מה שאפשר בצילום סטילס מהיר, עם עד 50 פרימים בשנייה, עם פוקוס עוקב ב-RAW ומערכת פוקוס חדשה ומעניינת, פנסוניק הולכת לכיוון ההפוך. נותנת סטילס בסיסי וטוב, אגב, טוב יותר ברמה הטכנית מהאולימפוס, ומשקיעה את הכל בווידאו, ולכן יש כאן חלוקה מאוד ברורה. אם הכיוון שלכם או שלכן הוא סטילס מהיר, האולימפוס היא בפער המצלמה הטובה ביותר, יש לה מערכת פוקוס טובה יותר, היא מתאימה לסוג כזה של צילום. אם אתם רוצות או רוצים ללכת לוידאו איכותי, האולימפוס תיתן לכם 4K ב-10 ביט, לא הרבה יותר מזה, בעוד הפנסוניק מציעה את אחד המפרטים הכי רחבים לוידאו בשוק בכלל, ולכן שתי המצלמות האלה למעשה לא עומדות באיזושהי תחרות קשוחה אחת נגד השנייה. תחרות מפתיעה יותר מגיעה לפנסוניק דווקא מה-GH5 Mark II או מה-GH5S, שתיהן קודם כל זולות יותר ומאפשרות יכולות לא רעות בכלל, כן? בהרבה מקרים גם 4K היא overkill, היא רזולוציה גבוהה יותר ממה שנצטרך, ושתי המצלמות האלה מציעות אותה, וגם באיכויות הקלטה לא רעות, ב-422 10 ביט, אפילו ב-all eye, ולכן, אם האיכויות שמציעות ה-GH5 Mark II או ה-GH5S מספיקות לכן ולכן, אפשר לשקול גם אותן כנגד ה-GH6. את ה-GH5S אפילו אפשר לשקול ביחד איתה, היא מצלמה שמכסה מקומות של ה-GH6 קצת יותר קשה לחסות. אבל ה-GH6 מכסה גם את הרזולוציה של ה-GH5, גם את המייצב המצוין שנעדר מה-GH5S, ובמידה רבה את הטווח הדינמי ואת ביצועי האיזו הגבוה של ה-GH5S, ולכן היא בלי ספק מצלמה עדיפה על שתיהן כמעט בכל אספקט סביר, היא גם מקליטה באיכויות גבוהות באופן משמעותי, ומציעה עוד כל מיני שיפורים בתחום האוטופוקוס ובתחומים נוספים. אז היא עדיפה, אבל יקרה יותר, ויכול להיות שהמצלמות האלה יהוו תחרות, אם צריך לחסוך, אם צריך מצלמה שנייה, וכיוצא בזה. תחרות נוספת מגיעה דווקא מעולם הפול פריים של פנסוניק, שמציע מצד אחד את ה-S5 פחות או יותר באותו מחיר, אבל בלי ספק עם איכויות פחותות, ומהצד השני את ה-S1H עם איכויות דומות, במידה מסוימת אפילו גבוהות יותר, ממש קשור לטווח דינמי, אבל במחיר כפול פחות או יותר. עכשיו, זו בהחלט דילמה, וכאן השאלה היא מה הצורך הדוחק שלכם ושלכם. אם הכיוון הוא הקלטה ברגישויות מאוד מאוד גבוהות כל הזמן, או עבודה בעומק שדה רדוד מאוד, או במקרה הנדיר שבו תצטרכו באמת את הטווח הדינמי הכי טוב שאפשר להשיג, הייתי הולך על מצלמות הפול פריים. אם הכיוון הוא מערכת זולה באופן משמעותי, קטנה באופן משמעותי, בטח אם נשקול את העדשות, ושיכולה להקליט בלי הפסקה במגוון גדול של איכויות, ולספק פורמטי הקלטה שכרגע לא קיימים במצלמות האלה, ואגב, כנראה שגם לא התקיימו כי הן מוגבלות למהירויות של כרטיסי ה-SD, ה-GH5 נותנת איכויות טכניות שלמעשה גבוהות יותר משתי המצלמות, עושה את זה במחיר של ה-S5 ובחצי מחיר מה-S1H, ולכן יכולה בהחלט להחליף, אני לא יודע, אולי כל אחת מהן, אבל שוב, תלוי באמת מה אתם מחפשות או מחפשים, שוב, מצלמות לשימושים מעט שונים. מול השוק הכללי, המצלמה מציעה סט יכולות ייחודי, בטח ביחס למחיר שלה. המצלמות היחידות שמתחרות בה במספרים, מצלמות יקרות באופן משמעותי, ואף אחת מהן לא מספקת את החוויה הקונסיסטנטית שה-GH6 מספקת. הקלטה ללא הפסקה, בלי הגבלות, הכל בעשרה ביט, כמעט הכל ב-422, ובפורמטים שקלים הרבה יותר לעריכה. זו ממש מצלמה שבאה לעבוד, ובאה לעבוד בתחום הוידאו. היא אמנם יכולה לצלם סטילס, אבל בתחום הוידאו היא באמת מצליחה לעקוף את הרוב המוחלט של השוק. גם המצלמות שכן מתחרות בה, למשל, הקנון EOS R5, או הסוני FX3, תמיד נופלות במקומות מסוימים. ה-EOS R5 נופלת בכל מה שקשור לניהול חום, וה-EOS R5C שמתגברת על עניין החום, עדיין, למשל, לא מכילה חיבור HDMI מלא, ועדיין עולה הרבה הרבה יותר, בערך כפול מהפנסוניק. הסוני FX3, או הסוני A7S3, שמתחרות בה בהמון תחומים, ומציגות גם הן 4K ב-120p,
לא מאפשרות הקלטה ברזולוציה גבוהה יותר מ-4K, לא מאפשרות צילום סטילס ברזולוציה גבוהה, וגם לא מציעות כל מיני כלי ניטור, אולי טיפה אקזוטיים, אבל בהחלט משמעותיים בעבודת וידאו, כמו וקטורסקופ, וייבפורם וכיוצא בזה. ועוד דבר חשוב, המצלמות האלה מציעות את איכויות ההקלטה הגבוהות ביותר שלהן בפורמט ה-H265, שהוא פורמט שקל יותר למצלמה לעבוד בו, אבל קשה יותר למערכות העריכה, בעוד הפנסוניק מאפשרת H264, כי החברה חושבת על כל המעגל, ובאופן כללי אפשר לומר שה-GH6 היא מצלמה הרבה יותר עגולה מכל המצלמות האלה, היא כוללת באמת גם סט מאפיינים מרשים ברמה המספרית, אבל גם את כל היסודות שדרושים כדי לעבוד איתו, בלי להתעצבן על זה שפתאום בכיוונון הזה משהו כאן לא עובד ומשהו, היא עושה את הכל בצורה מאוד מאוד עגולה, מותאמת, קונסיסטנטית. איכויות ההקלטה הגבוהות וקודק הפרוגרס שהפנסוניק מציעה, מסייעות לה לפלוש לטריטוריה שעד עכשיו הוכלסה בעיקר על ידי בלק מג'יק, של מצלמה קטנה שמאפשרת הקלטה גם בפרורס, גם בקודק מקצועי, תעשייתי, סטנדרטי. עכשיו, הפנסוניק אמנם לא מקליטה רואו, בטח לא רואו טוב ומגוון כמו הבי-רואו, אבל בכל מה שלא דורש רואו וכן דורש פרורס, היא יכולה לתת מענה לא רע בכלל לבלק מג'יק, ובהמשך היא תקבל גם את היכולת להקליט ישירות לכונני SSD מחיבור ה-USB-C, יכולת שעד עכשיו לדעתי שמורה רק לבלק מג'יק, ויכולת חשובה מאוד שמייעלת מאוד את מהלך העבודה ומוזילה את המדיה בצורה דרסטית. מול בלק מג'יק מדובר גם במצלמה בעלת יכולות מגוונות הרבה יותר, יש לה מייצב, יש לה אוטופוקוס, היא יתומה לפגעי מזג אוויר, חיי הסוללה שלה על פי רוב טובים יותר, היא מצלמה שהרבה יותר מתאימה לעבודת שטח, והיא מצליחה לשלב את שתי היכולות האלה ולחרסם קצת בשוק המסורתי יותר של בלק מג'יק. בנוסף, ייתכן והמצלמה תוכל גם לחסוך לכן ולכן רכישה של מקליט אטומוס, אבל כאן צריך לומר, ההקלטה על כרטיסי CFexpress היא יקרה באופן משמעותי מהקלטה על SSD, הנפח הרבה יותר יקר כשהוא מגיע בכרטיסים, ובהמשך, גם כשהיא תקליט ישירות ל-SSD, אני מניח שאטומוס כבר תוציא תמיכה להקלטת ProRes RAW, שהוא פורמט עדיף בסך הכל, גם ב-5.7K וגם ב-4K 120, כפי שאפשר לעשות כבר היום בנינג'ה V פלוס, אני מניח שזה ממש עניין של זמן, ועד שהמצלמה תצא, זה כבר יהיה איתנו. לסיכום, אחרי 5 שנים, קיבלנו מצלמה שבהחלט עומדת בסטנדרט של סדרת ה-GH, מציגה סטנדרטים חדשים לחלוטין בעולם ההייבריד, וכמה יכולות שקשה למצוא גם במצלמות יקרות בהרבה. אני מניח שה-GH6 תישאר איתנו לעוד הרבה שנים, וכפי שניתן לראות היום, לא מעט מצלמות GH5 ואפילו GH4 עדיין בעבודה, גם המצלמה הזאת היא future proof לעוד הרבה הרבה זמן קדימה. היא עושה את זה לא רק דרך מפרט מאוד מאוד מרשים, אלא גם דרך מפרט שיורד לעומק, שמאפשר גם עבודה בהמשך, לאחר המצלמה, מפרט שחושב גם על האורך או האורכת, גם על האחסון, גם על עבודה בקודקים סטנדרטיים של התעשייה, בקודקים שאפשר להרחב בהם, בקודקים שקל לערוך איתם. בנוסף, פנסוניק השקיע המון כדי לאפשר למצלמה הזאת לעבוד חלק רצוף, בלי להפריע לנו בתור צלמות או צלמים. פנסוניק גם חיזקה באופן משמעותי את המגבלות הקשורות לגודל החיישן. בכל מה שקשור לטווח דינמי, יש לנו פה קפיצה משמעותית, והמצלמה מתקרבת ל-S1H עם חיישן גדול P4, וגם בתחום הרעש יש שיפורים. החברה גם הוסיפה רזולוציה יותר טובה לצילום סטילס, ואת האפשרות לצלם מולטי שוט מהיד, מה שמאפשר תמונות סטילס באיכות מפתיעה, אני חייב לומר. לא רק בסטנדרטים של מייקרו פור תרדס, בטח בסטנדרטים של APS-C, ואפילו מכרסמת במצלמות פול פריים עם המולטי שוט. החיסרון המשמעותי ביותר של ה-GH6 הוא בתחום האוטופוקוס, אבל המצלמה מפצה על זה גם בשיפור משמעותי של המערכת, וגם בשליטה מדהימה בכל מה שקשור לפוקוס הידני, עם הוספה של כלי חשוב מעין כמו, היכולת לבצע punch in focus גם תוך כדי הקלטה. המצלמה לא נוטשת גם את הקלטת הסאונד ומאפשרת הקלטה איכותית מאוד, וחיבור של מודול XLR1 ייעודי שמאפשר הקלטה בעד 4 ערוצים, משהו שלא ראינו כמותו בעולם ההייבריד.
המצלמה יכולה להתאים למגוון עצום של יוצרות ויוצרים, החל מהפקות בינוניות וגדולות, או כקרשקאם בהפקות גדולות, משום שהיא עובדת בסטנדרטים מאוד מאוד גבוהים, ועד למצלמה שיכולה לצלם גם ערב כנסים באורך של שעות על סוללות או בחיבור לחשמל, דרך USB-C או דרך דמי בטרי. זאת מצלמה שיכולה באמת לעבוד ולעבוד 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 בלי להפסיק. זה אחד היתרונות הגדולים שלה. אני מאמין שנמצא את המצלמה הזאת בתיקים של צלמות וצלמים ממגוון תחומים. אני חושב שהיא מתאימה במיוחד למה שקשור להפקות, סרטי תדמית וכיוצא בזה, שם יש ניצול לאיכות הגבוהה שלה, אבל היא יכולה להתאים מאוד גם לאירועים, בטח עם עדשות נוקטון או עם זוג עדשות הזום בצמצם 1.7 של פנסוניק, שמורידות את החיסרון ברגישויות הגבוהות. וגם יכולה לשמש לכל מי שמצלם וידאו באמת ברמה השירותית, אם זה צילום עצמי, אם זה צילום של כנסים, צילום של הרצאות וכיוצא בזה, וגם לרבות ורבים מאיתנו שעושות ועושים את כל אלה ביחד. המצלמה הזאת היא, זה קצת קלישאה, אבל עולר שוויצרי של יכולות. עם ה-GH6 שנמצאת עכשיו כאן אצלנו בתצוגה, בדגם פרי-פרודקשן, קדם ייצור, אני עמרי קרן לפידות מהאחים יוגן בתל אביב, אחרי הסקירה הארוכה הזאת, מודה לכולכם ולכולכן שנשארתם איתנו, וזה המקום להזכיר שאפשר להירשם לערוץ שלנו לקבל את כל המידע ישירות אליכם, ושכל זה כתוב במאמר מקיף מאוד בבלוג שלנו, מוזמנות ומוזמנים ישירות לשם. זהו, להתראות.